מנכ״ל אתר וואלה לשעבר אילן ישועה המשיך היום את עדותו בבית המשפט המחוזי בירושלים במסגרת משפט נתניהו. היינו צריכים להוריד ידיעות על משפחות שקולות, סיפר ישועה, כי זה לא מצא חן בעיני משפחת נתניהו. שלום לשמחה גולדין, אביו של החייל הדר גולדין, זיכרונו לברכה. שלום לך. אז איך אתם מסתכלים על ההתבטאות הזאת? זה מתאים לדברים שחוויתם במהלך השנים? תראה, אני לא מכיר את ישועה. אנחנו מזה שנים מדברים על כך שיש לא רק שממש משתיקים אותנו בהרבה מאוד תחומים. אני לא יודע אם אני מכוון בדיוק למה שהוא מכוון, אבל זה נראה בבירור. כל פעם שיש נושאים שלחלק מהם גם אתה היית שותף, כמו שאנחנו מסתובבים באום, כמו שאנחנו משיגים דברים ברמה הבינלאומית, בוודאי דברים שקורים פה עם שחרור מחבלים, עם אירועים על הגבול, כל הדברים שאפשר לנצל לטובת הנושא של השבת הדר ואורון, שאנחנו מתעסקים בהם, יש לנו הרגשה שאיפשהו זה לא מגיע למקומות הנכונים מבחינת התקשורת. עכשיו, אני לא מתרעם על התקשורת, כי ברור לי שיש שם משהו שהוא מעבר לזה, ועל הדברים האלה אנחנו מתרעמים הרבה פעמים, דיברנו גם איתכם על העניין הזה, זה עולה שוב ושוב. ולכן אני חושב שהגיע הזמן להפסיק את ההשתקה הזאת שבאה מלמעלה, להתחיל לחשוף אחורה את הדברים. אם יש אירוע שמשפחת גולדין נפגשת עם מזכ"ל האום, והתקשורת יודעת על זה, וכאן זה לא בא לידי ביטוי כמעט בכלל בתקשורת, וכל ההבטחה של מזכ"ל האום שהוא הולך לפעול בעזרת ארצות הברית ובעזרת ממשלת ישראל, שברור שממשלת ישראל עוצרת את זה, אז ברור שהשתקה מהסוג הזה היא השתקה שהיא באה ממקום אחר ולא מהעיתונאים שמסקרים אותנו, מקליטים אותנו, מדווחים. אבל שמחה, איך אתה מסביר את זה? אני לא צריך להסביר. אני לא צריך להסביר. ההורים מביאים את הבן שלהם לבקום, נפרדים ממנו בבקום, הוא יוצא ליחידה קרבית, הוא הולך להילחם. התפקיד של הרמטכ"ל להביא אותו חזרה, כמו שנאמר לנו בבקום, חי, פצוע או חלל, זה לא קרה אצל הדר, זה לא קרה אצל אורון, התפקיד של שר הביטחון ובוודאי ראש הממשלה, זה להביא אותם חזרה, הם לא עשו את זה אז, ועכשיו מתברר שמאז ואילך, 7 שנים, משתיקים כל מיני דברים שמתפרצים בנושא המשפחות השכולות. זה שהעניין הזה עולה, זה פשוט מטורף, כי אנחנו מדברים על משפחת נתניהו, על יוני נתניהו, כן? העובדה שבנימין נתניהו כל הזמן מציין שהוא שייך למשפחה שכולה, והדבר הזה שהוא מנסה להשתיק משפחות שכולות, זה פשוט נורא ואיום. אתה יודע, אנחנו שומעים את הכותרות, רואים את ההצהרות, אבל אתם פגשתם את האנשים פנים מול פנים, זה נראה לך הגיוני שמישהו באמת יגיד דבר כזה? תראה, אנחנו מדברים על ערכים שמובילים את מדינת ישראל. אז כל אחד בא עם הערכים שלו, וכל אחד עושה תפקידו. וכל אחד צריך לעשות את תפקידו בצורה כזאת, שהעיתונות תשקף את זה, והציבור ידע מה קורה. אם יש פה מישהו בעל תפקיד שמפריע, משנה, מעלים מהציבור את מה שקורה, זה חמור מאוד. זה מעיד על זה שהוא יודע בדיוק מה הוא עושה, והוא רוצה להשתיק משפחות שכולות. זה מה שנאמר, לכן אנחנו יצאנו היום עם הדבר הזה, כי זה בדיוק מה שמופיע בכותרת. משתיקים משפחות שכולות. זה העניין. ולכן הדבר הזה הוא כל כך בעייתי, הוא כל כך מפריע, וכשאני הולך עכשיו אחורה 7 שנים, ואני חושב על כל הדברים שהשגנו, ועל כל מה שעשינו, וגם הדברים שקורים פה, מדינת ישראל משחררת מחבלים, לא עוצרת אותם כמעט כל חודש. והדבר הזה לא בא לידי ביטוי, אז מישהו משתיק את זה. ולמרות הכל, אתם ממשיכים בפעילות. אנחנו ממשיכים בפעילות הציבורית שלנו, אנחנו כל יום שישי נמצאים באזור חד שחור, ליד שדרות, מול מפלסים, קוראים לכולם לבוא, בשח בין 1-2 אנחנו עומדים שם, זה פעולת מחאה, שם אתה יכול למצוא את ארץ ישראל במטבה, יש שם דתיים, חילונים, יש שם קיבוצניקים, יש שם עירונים, יש שם מושבניקים, יש שם את כל המון נוער, אנשים שהבינו
שיש מי שרוצה לשסע ויש מי שרוצה לפלג, ואנשים שהביאו שהייחוד והיכולת להתגבר מתחילה בהבאת אדר ואורון משדה הקרב, הבסיס שעליו תמיד הסכמנו, החיילים, ואת זה רוצים לפרום. שמחה גולדין, תודה רבה. תודה לכם.